נא להיזהר. אני עוזר גם לעמית בהמשך. נראה לי הם במשרדים. זהו, אני מכבה את האש. שלא יישרף. חד פעמים אוכל חם, אין לנו כאן אופציות אחרות, אנחנו בשל. טעים לך? כן. כיף. זה אושר. מה הקשר בוטוקס? לא הבנתי. קובה, אני לא יודעת לעשות, אני ניסיתי פעם, לא עבד לי. תשמרי כמה שאת רוצה. את יכולה לשים לי בינתיים עוד קצת? או ש... פה יש. זהו, כזה טיפה. שימי לזה. תודה. כן. זהו, נגמר אבל. אני שמה מעל זה נייר טואלט ותקווה שנשמור לי על זה. תודה נדב. חם רצח. היא עסוקה. זה למה. טוב, אני הולכת לבנות להביא להם זה. וביי חברים, אני גם ככה סוללה. תודה שהייתם פה, וניפגש בלייב הבא.